לדוקטור קרן אבו הרשקוביץ', ממרכזת הוראה באוניברסיטה הפתוחה ומאובצת דין גוריון, והיא תדבר על גיאוגרפיה של ידע המפות הלא מצוירות. תודה. בבקשה. <coughs> <coughs> ושוב תודה מוסטפא, על דברי הפתיחה, כי חסכת לי הרבה דברי הסבר. <coughs> <coughs> מלומדים מוסלמים בימי הביניים תיארו את העולם באופנים שונים, חלקם חזותיים, חלקם מילוליים, והתיאורים האלה חושפים בפנינו, גם בפני מי שצפה בהם לפני מאות שנים וגם בפנינו במאה ה-21, מגוון של ערכים ותפיסות פוליטיות, חברתיות, מדעיות. ומה שאנחנו ננסה לעשות בעשרים דקות הקרובות, פחות או יותר, זה ננסה להבין את התיאוריות שעמדו בבסיס התיאורים הגיאוגרפיים מהעולם המוסלמי, את המחלוקות העיקריות שעלו לאורך השנים ואת הסיבות לכך. חלק מהמחלוקות האלה היו תיאורטיות, כלומר, איך, איך נהגו לתפוס בקרב תרבויות שונות את המרחב שסביב ואיך אנשים ספציפיים עשו את זה. אז העיסוק בגיאוגרפיה בעולם המוסלמי קשור קשר הדוק לשלטונות ולצרכים שלהם. למעשה המפות המוקדמות ביותר שמוכרות לנו מטורחות לראשית המאה השמינית שכמו ששמעתם בדברי הפתיחה די משתלב עם, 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 עם תהליכי הכיבושים והכרה של עולם רחב קשור הרבה פעמים בצורך של מפקדים להבין מה קורה מסביבם ואיך לנהל את הכוחות שתחת פיקודם ובצורך של שליטים לנהל את ארצם. סלילת דרכים, הקמת פונדקי דרכים, מסחר, תקשורת וכן הלאה. כדי לסלול את הדרכים הללו שיאפשרו לצבאות, סוחרים, מרגלים, עולים לרגל, לנוע ממקום למקום, היה צריך לדעת במה יפגוש אדם כאשר הוא יוצא אל דרכו. ולכן אנחנו רואים הרבה פעמים יחסי גומלין בין האופן שבו המפות האלה מתוארות והנעשות ובאופן שבו המפות האלה באות לשרת צרכים מסוגים שונים. מפות ימי ביניימיות, אם כן, ביקשו לתאר את העולם, אבל העולם הזה, או התיאור הזה, לא היה אחיד. המפה או תיאור גיאוגרפי מילולי שגם היה מאוד מקובל, כלומר לא כל טקסט גיאוגרפי היה בהכרח מפה, היו תיאורים שהיו מילים, פשוט מילים שמספרות מה אמורים, ל... כמו, כמו ווייז, אבל בלי המפה, רק עם ה... זאת שאומרת פני ימינה וכן הלאה. <אח> תיאורים הללו שאפו להציג את פני הקרקע, את הערים, מקומות יישוב, גופי מים ובדרך כלל סוג המפות האלה נקרא אה, מסליק אה, או הממליק כמו ששמעתם, כלומר אה, תיאור של מה יראה אדם בדרך, איזה פני קרקע אה, הוא צפוי לפגוש ואיזה עמים, איזה אנשים הוא צפוי לפגוש. תוך כדי האיורים האלה, אולי חלק מהמטרות, היה גם דיוק ותיקון של מחקרים קודמים, של טענות קודמות, של מלומדים מתקופות שונות ומשפות שונות. למשל, להבין טוב יותר מרחקים, להבין טוב יותר, לחשב טוב יותר את היקף כדור הארץ, ולעיתים גם תיאורים שקשורים לתרבויות שפוגשים בדרך. אחד התיאורים המוקדמים ביותר שיש לנו לטקס הוויקינגי של שריפת ספינות, מתואר מחיבור של אבן פדלן שיצא בשליחות דיפלומטית ובדרך נתקל באירוע הזה וזה כל כך הרשים אותו וכל כך ריגש אותו שהוא השאיר לנו תיאור מרתק של זה. תחום אחר בגיאוגרפיה הוא תחום של גיאוגרפיה קדושה, כלומר מפות או אה, טבלאות שהמטרה שלהם להסביר לעולה לר, לרגל או למי שמתכנן את העלייה לרגל איך הוא אמור לצאת אה, למסע הזה. אה, לעתים אה, המפות האלה גם כללו תיאור ממש, ממש מפה, כשבמרכז של המפה הזו אנחנו פוגשים את מכה. אה, השימוש נוסף שיש לנו בטבלאות האלה זה גם תכנון והבנה של כיוון התפילה. כל אדם שמתפלל חמש פעמים ביום צריך להפנות את תפילתו, לכוון את, את פניו לכיוון מכה. סוג אחר של חיבורים זה ספרות פלאות, ספרות עז'איב. הספרות הזו כמו שמבינים, אמורה לתאר ניסים ונפלאות. זה מאוד שונה מהמפות שראינו עד עכשיו, שכמו ששמתם לב, הן מאוד, הרבה פעמים מאוד טכניות, והן גם מאוד מציאותיות, הן ממש מבקשות לתאר, אם אני אה, אצא לדרך, זה מה שאני אפגוש. ולמפות האלה... פורסות כנפיים אל מחוזות הדמיון, אנשים משונים, חיות מוזרות, שלל תופעות יוצאות דופן ומפליאות, הקוראן כולו כתוב על אה, עלי כותרת של ורד אחד, שדים, יצורים פלאיים, אה, חלקם מתחברים לדברים שמופיעים אה, בספרות מוכרת, חלקם חדשים. Uh, לעתים uh, הפלאות הללו הן פלאות שאולי היו פלאות בעיני, uh, בעינינו, אבל היו פחות מפתיעים עבור uh, המחברים או עבור uh, הקוראים של הטקסטים הללו. אחת הדוגמאות לכך זה uh, גוג ומגוג. הסיפור של גוג ומגוג והוא, הוא חלק או אותם יצורים שנמצאים איפשהו, והם חלק מסיפור אחרית הימים, היום שבו גוג ומגוג יצאו ממקומם, יהרסו את החומה שמפרידה בינם לבין שאר בני האדם וילחמו בהם עד חורמה. גוג ומגוג מופיעים בקוראן ולכן אין ויכוח על עצם קיומם. בספרות הזו אנחנו מוצאים התייחסות גם למיקום שלהם, ניסיון לבחון איפה הם נמצאים על פני כדור הארץ, היכן נמצאת החומה הזו, וזה הוביל אף למספר משלחות של... חליפים שביקשו לשלוח שליחים לבדוק את שלמותה של החומה הזו מחשש שמא יש בקיאים בה וקץ העולם מגיע. זו דרך אגב תהייה שעד היום עולה, אתם מוזמנים, לא עכשיו אבל אחרי, אחר הצהריים, לעשות גוגל חומת גוג ומגוג ואתם תמצאו שלל התייחסויות ותגובות לעניין הזה, הייתה תקופה שבה חשבו שאולי החומה הגדולה של סין היא החומה שמפרידה בין בני אדם לגוג ומגוג, אבל תנוח דעתכם, זו לא החומה שמפרידה. אנחנו עדיין אה, לא בדרך לאחרית לא, אה, הימים. מפות אחרות ביקשו לברר את מבנה העולם לא בהיבט הפיזי שלהם, אלא בהיבט הפוליטי, אינטלקטואלי וחברתי. כדי להבין למה הכוונה יש להבין את שתי התיאוריות שעמדו בבסיסם של חיבורים גיאוגרפיים. תורת האקלימים שמקורה בחיבורים יווניים ותורת הקשוורים שמקורה בחיבורים פרסיים. והאיור שיש לכם כאן מתחיל להסביר את תורת הקשוורים. תורת הקשוורים מציגה תמונה שהיא מאוד מאוד סכמטית, מאוד, זה, זה, זה סרטוט, למעשה לא אומר לנו שום דבר לגבי מה אנחנו נראה, אם אנחנו נלך ונחפש את ארצם של הרוסים או ארצם של הסלאבים או אה, נלך לחפש היכן נמצאים החזרים או הטורקים. מה יש לנו כאן? יש לנו כאן חלוקת כוח בעולם, חלוקה אתנית וגזעית של האוכלוסייה בעולם כולו. אה, כמו שאתם רואים המפה הזו שהרעיון הזה שמקורו בעולם הפרסי שם במרכז את האומה הפרסית את האיראנים וסביבם במעגלים את כל העמים האחרים שהכירו ושלהבנתם היו אמורים להיות תחת שליטתם כאשר רעיונות הללו אה, מגיעים, מתורגמים, אה, במהלך המאה השמינית והלאה אה, לערבית. התיאוריה הזו גם היא מתורגמת, וכמובן שיש עימה שינוי פעוט שמעביר למעשה את ארץ הערבים מרמה של עלי כותרת למרכז ה, הבמה, וכך מעביר את אותו רעיון של שליטה, של הזכות לשלוט, הזכות להוביל, להנהיג ועליונות מכל היבט שהוא פוליטי, דתי, מוסרי, תרבותי, על כל שאר התרבויות, כמו שעשיתי בלחיצת כפתור אחת קטנה. מלבד התיאוריה הפרסית, הכירו מלומדים מוסלמים גם את התיאוריה היוונית של חלוקת העולם, ואולי צריך להגיד איזושהי מילה, אני משתמשת הרבה ב... מלומדים מוסלמים, וחשוב להגיד שמלומדים מוסלמים אין הכוונה אך ורק למלומדים מוסלמים בדתם, אלא למוסלמים בתרבותם. זאת אומרת, בדרך כלל מלומדים שכתבו לפחות את רוב החיבורים שלהם או את עיקר החיבורים שלהם בשפה הערבית ופעלו במרחב אינטלקטואלי מסוים. התיאוריה היוונית שגם היא תורגמה פחות או יותר באותה תקופה על ידי מלומדים שונים משלל חיבורים ביוונית ובסורית שעסקו בנושאים שונים מרפואה, גיאוגרפיה, אסטרונומיה והלאה. מחלקת את העולם בדרך אחרת. החלוקה הזאת מראש מתבססת על חלוקה פיזית, אתם כבר רואים שיש לנו כאן עיגול, ויש לנו איזושהי התייחסות למרחב מסוים בעיגול, וכבר אתם יכולים גם לראות איזה הנחות יש לנו. יש לנו חצי כדור שיש בו משהו, תכף נסביר מה זה המשהו הזה, וחצי כדור שבו אין לנו כלום. כבר אפשר לחשוב מה זה אומר האין כלום הזה. לפי התיאוריה הזו העולם מחולק לשבעה אזורי רוחב. כל אזור מאופיין בתנאים מסוימים, אם כי לא בהכרח קבועים לכל אורכו. כלומר, התנאים במזרח רצועה כלשהי יכולים להיות שונים מה, מהתנאים במערבו של אותו חלק, ופחות או יותר לכל מה שחי כאן, צמחים, בעלי חיים ובני אדם, יהיו מאפיינים דומים. העולם שתיארו הוא אה, יבשה מוקפת ים, האוקיינוס, מכאן גם המילה אוקיינוס אה, בשפה הערבית, מוחית, המקיף, אך למפה יש רובד נוסף פוליטי וחברתי. מקומה של אומה בעולם מגדיר מראש את יכולתו של אדם ושל חברה להתארגן בארגון חברתי ופוליטי, ומכתיבה מראש את יכולות האומה לטפח מדע. וכן, כמו שניחשתם, יש קשר בין כל הפרמטרים הללו. בגדול העולם מחולק לשבעה, שבע רצועות רוחב. כל אחת מהרצועות הללו תנאים שמשפיעים על, על האופן שבו תתפתח חברה. רצועה מספר אחת שהיא הקרובה ביותר לקו המשווה, זו רצועה שבה תנאי האקלים מאוד מאוד חמים, השמש מחממת את ראשם של אה, האנשים, ואילו ככל שאנחנו אה, מגיעים לרצועה השביעית, שם השמש רחוקה מבני האדם, ולכן אין בה די חום כדי לקיים חיים תבונים, או מוסדות פוליטיים, או התארגנויות חברתיות. אז איפה הכי כדאי לגור? באמצע. ועכשיו אנחנו צריכים לשאול איפה נמצא האמצע. אז כמובן שאם אנחנו קצת חשבון, שבע רצועות רוחב, האזור הרביעי אמור להיות האמצע שלנו. אז בגדול אנחנו כנראה צודקים. יש קצת הנחות, מי שנמצא באזור השלישי או באזור החמישי נהנה מהשראתו של האמצע הזה. גם התנאים הטכניים הם גם תנאים סבירים, הם באים במגע עם תושבי האמצע, לכן לא נורא לחיות גם באזור השלישי והחמישי. אזורים 2 ו-6 אינם מתאימים לטיפוח חיים תבוניים, שכן הם רחוקים מדי מהאמצע. אז מי יעזור להם? כנראה שהמטלה הזאת מוטלת על כתפיהם של אנשי האמצע. וכאן אנחנו רואים איך הרעיון שראינו קודם בצורה מאוד, מאוד ברורה ומאוד פשוטה ברעיון הקשוורים של איראן או ארץ הערבים באדרת הערבית של, אותו, של אותה תיאוריה, מופיע לנו גם כאן. מי שנמצא באמצע זה האדם שהטבע חנן אותו בתכונות מושלמות, פיזיות ואינטלקטואליות, ולכן זו לא רק זכותו, אלא גם חובתו של מי שחי באמצע, להוביל ולשלוט בעולם כולו. יכול להיות שיש, כן. השקופית שהייתה קודם לכן, זו שקופית שתיארה את המפה של אל-אידריסי, שמוסטפא הזכיר בדברים שלו קודם, והשארתי אותה לה הרבה זמן, כי רציתי שיהיה לכם זמן להסתכל עליה ולנסות לחשוב מה מתואר במפה הזו, וכאן גם פתרון מסוים של, של מה שמתואר, מלבד הפסים ה... איפה ה... היא אמנם... מלבד הפסים שאתם רואים כאן, שהם כמובן ר... סימונים של רצועות הרוחב, אתם ודאי שמתם לב שהמפה הקודמת לא הייתה מוצפנת, אלא מודרמת. כלומר, אנשים שכתבו במרחב המוסלמי, ודרך אגב, אלדריסי כתב והכינה את המפה שלו עבור שליט נוצרי, עבור רוג'ר מלך סיסיליה, אז לא רק במרחב המוסלמי, אלא גם באזורים אחרים, הדרימו את המפות. שוב, זה לא נושא שאני מתכוונת להתייחס אליו, אבל אני כן רוצה להעלות אותו בתור נקודה, למה אנחנו מצפינים את המפות ולמה אה, מלומדים בזמנים אחרים, במרחבים אחרים, הדרימו את המפות שלנו. בואו נחזור לשאלת האמצע. אמרנו קודם שהאמצע הוא האזור הרביעי, אבל גם ודאי שמתם לב שנשמעתי מסתייגת קצת. יש לנו פסים אדומים, זה נראה ברור מאליו, אבל... זהו, שזה לא כל כך ברור מאליו. מלומדים מוסלמים נחלקו לגבי התנאים, התנאים שמתארים את האמצע. כלומר, כולם מסכימים עם זה שהאידיאל הוא אמצע והאמצע הוא אזור רביעי, אבל איפה בדיוק נמצא אותו אמצע והאם יהיה הבדל בין מי שיושב במזרחו של האמצע הזה לבין מי שנמצא במערבו. השאלות האלה הטרידו גם מלומדים מוסלמים והם הם הביאו, הם, הם הציגו אפשרויות שונות לאיפה נמצא האמצע הזה. מסעודי למשל, בין המאה, מלומד בין המאה העשירית, טען שבגדד היא... בגדד היא מרכז העולם שכן בה מזג האוויר מתון עונות השנה מגיעות באיתן ומזג האוויר משתנה בהדרגה. שינוי הדרגתי זה מעיד על המתינות של האזור כולו כמו גם על עליונות תושביו. בהינתן תנאים כאלה יכולים בני האדם לשקוד על טיפוחם של מדעים ומוסדות מדינה ולכן בבגדד ובעיראק יושבת האומה הטובה מכולן אומת הערבים, והם אלה שראויים ואף צריכים, כאמור, לשלוט על העולם. הם אלה שיובילו את המין האנושי כולו לשיאים מדעיים חדשים. מלומדים אחרים טענו טענות אחרות. למשל, אל-אנדלוסי טען, בהתבסס פחות או יותר על אותן טענות, שמרכז העולם נמצא באל-אנדלוס, כלומר בחצי האי האיברי. קצת הזיז את המיקום של, ה... של קווי העם. של, של קווי הרוחב והסית באופן דרמטי מערבה את המרחב האידיאלי. אחרים אומרים שאכן רק באזור הרביעי אבל לא בהכרח בגדד היא המרכז של המרכז. והם גם לא נתנו לעובדות לבלבל אותם, משום שאחת הטענות זה שאיספהאן, שנמצאת דרומית לבגדד, היא מרכז האזור הרביעי, ואילו את בגדד מיקמו באזור השלישי. מה שטכנית, כמו שאתם רואים בגוגל מפס, לא ממש מסתדר. אבל למה להסתפק רק בהסברים שגוגל מפס נותן לנו, אם אנחנו יכולים לסבך את הדברים קצת יותר. אוי, נשאיר לי רגע את המפה הזו. עד כה הדגשנו את מתינות האזור או את תנאי המחיה בתור גורם משמעותי בקביעה האם תיתכן תבונה באומה. אך מלומדים יוונים כמו מוסלמים הוסיפו עוד משתנה, והוא צורת השלטון. כשלעם יש שלטון עצמאי, אותו כל אדם והאומה כולו יפעלו לשיפור צמיחה, ואילו כאשר האדם נתון תחת שלטון רודן שלא שולט בצדק, הרי שלא יהיה לו עניין לשינוי או התפתחות, שכן פירות עמלו יימסרו לשליט ולא הוא ייהנה מהם. לכן לצורת השלטון יש, התפתחות, יש ערך בהתפתחותה של תבונה ומוסדות. מעניין להסתכל על שתי התייחסויות שמופנות על ידי מלומד אחר, בין המאה ה-14, בשם אבן חלדון, ליהודים. במקום אחד טוען אבן חלדון שהיהודים מדגימים אה, כיצד להיעדר שלטון עצמאי והחשש מפני שרירותיות השפעה מזיקה על האדם. ובתור דוגמה הוא אומר את הדברים הבאים: צא וראה למשל את היהודים שמידות אופי רעות דבקו בהם עד כדי כך שהם מתוארים בכל ארץ ובכל דור כנבלים. היהודים חיו באזור ממוזג ולכן מצבם אינו הכרחי. ממה הוא נובע? אכן הוא נובע ממוסדות השלטון או יותר נכון מזה שכרגע אין שלטון אבל בעבר כאשר הם ניהלו את ארצם עבור, עבור עצמם אפשר היה להגיד עליהם את הדברים הבאים. כשערכה מלכותם בארץ ישראל כאלף וארבע מאות שנים, נשתרשה תרבות יישוב הקבע בקרבם, והם רכשו מיומנויות בדרכי הפרנסה ובמנהגיה. מלאכות אלה נלמדות בדרך כלל מפי היהודים עד היום. יש עוד תקווה, יש לאן להשתפר. במבט ראשון נראה שתורת האקלימים מציעה תפיסת עולם נוקשה לפיה או שנולדת במקום מסוים ואז יש. יש סיכוי לכישורים תבוניים ויכולת לקיים התארגנות חברתית או שלא. זו גישה דטרמיניסטית למדי שמשאירה מעט מאוד אופציות ובחירה. הרכיב האחרון שציינו מלמד שגם בהינתן מערכת דטרמיניסטית הרי שיש מקום לבחירה ואפשרויות לשינוי. נכון, תנאי המחיה הם תנאי הכרחי, אך הם לא תנאי מספיק. ובטווח הקטן הזה ייתכן השינוי. כשלעם יש מערכת שלטונית שפועלת בצדק. כשאדם יודע שפירות עמלו יחזרו אליו בדרך כלשהי, הרי שהאדם ישאף לשפר את עצמו ולשפר את סביבתו. אלה הם תנאי היסוד ליצירתיות, יצרנות וחדשנות. שליט רודני, רומס ומשחית, כל רצון של האדם לפעול לידי שיפור. לכן, כדי שמדעים יתופחו, צריך לחיות באמצע. אך גם צריך לפעול לקיומו של שלטון הולם. עכשיו כשנסתכל על מפות מימי הביניים ונראה את הקווים שנראים חסרי פשר, נבין שלפי מצייר המפה, אלה הם קווים שמבדילים בין השולט לנשלט, בין היצירתי לחקיין.